אתה מצלם אותי? מה, סרטון? מי אמר לך שאני מרשה? אתה יודע שהוא היחידי שמורשה על פי החוק של בנייני אומה לצלם בתוך האולם? נכון או לא? תמה, עכשיו אכלת אותה, בגלל שאתה מצלם, אני משתף אותך. כן? תביאו לו את המיקרופון. אתה רוצה להשתתף? קח, לא, קח את המיקרופון, לא, תן לו משהו, קח את המיקרופון, אליו, אוקיי? אני סומך עליך. לא, לא. סומך עליך שאתה לא תדע בלומד. יופי. עכשיו נעשה משהו איתך, אוקיי? אני מוכר את זה, בסדר? מה? אני מוכר, מי שרוצה פה בכניסה אחרי זה, אני מוכר את ההסרטה של... מה אתה מוכר? תעשה... מוכר פה בכניסה אחר כך. אוקיי, תעשה לי טובה, אם אתה רוצה לעשות בדיחות אין לי בעיה, על בבית שלך. למה? אם לא לנו לבלבל את הקהל, הם לא ידעו למי לעשות כפיים, לך או לי. בסוף, עוד בהפקה ישלמו לך במקומי, כן? מאוד יפה. אל תגיד. תגיד ברמקול. כן. לא. על איזה כבר חשבת? תגיד. 7 לב. כן, ידעתי. אתם יודעים למה אני לא יכול לדבר? יש לי משהו בפה. יש לי משהו. תשאל אותו, מה זה? אתם יודעים מה הסוד? לא, כל רגע. חסיד יצא, לפני שעד לפה